רמי בן ארי, מנהל הבטחת איכות, Lifewatch. מה היקף הפתרון שאורקנוס מציע לחברות המדיקל שיתמוך בתהליכים הפיתוח, תהליכי הפיתוח של החברה? אורקנוס מציע פתרון שמאפשר בעצם ללוות את תהליך הפיתוח מההתחלה ועד הסוף. זה רלוונטי גם לתהליכי פיתוח תוכנה, ורלוונטי במיוחד לתחום מדיקל, בתחום שקשורים לרגולציה, ואפשר לסכם את זה במילה אחת, טרייסביליטי. הסביבה של אורקנוס מאפשרת לנהל את כל התהליך, החל משלב הגדרת הדרישות הראשוני, דרך, זאת אומרת, שמתחיל בהגדרות מבחינת מרקטינג, מלווה את תכנון תהליכי הפיתוח, מסמכי דיזיין, תכנון של תהליכי פיתוח יותר מעמיקים, מסמכי פיתוח יותר מעמיקים, תכנון של בדיקות, ביצוע של הבדיקות עצמן כג'ובים ודיווח על תקלות, על בעיות. בהיקף החיצוני יותר יש כל מה שקשור למעקב אחרי תקלות לקוח, חיבור שלהן לג'ובים של תוכנה, של בדיקות, כל מה שקשור לניהול סיכונים, ובסך הכל זה נותן תמונה מאוד טובה ומאפשר בעצם בכל רגע בתהליך לדעת למה הדברים קשורים, וזה דבר שמאוד חשוב בתהליך פיתוח תוכנה לתחום המדיקל, שזה בעצם הטרייסביליטי, שזה מאפשר גם להגיש מסמכים לרשויות בצורה עוקבת, מלאה, ונותנת בעצם פתרון מלא לכל חברה שמפתחת מוצרי מדיקל דיווייסס.